לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. אם הייתם אמריקאים, אז מהרכב הזה הייתם ממש נרגשים. כי ניסן אלטימה אולי הגיע לישראל רק בשנת 2014, אבל בעולם היא ותיקה הרבה יותר. וכשמסתכלים עליה ובוחנים אותה יותר מקרוב, מבינים שזה רכב מנהלים יפני שממש תוכנן ויועד לשוק האמריקאי, בו הוא גם מאוד פופולרי. אז לאלו מכם שרוצים להכיר אותה יותר מקרוב, או פשוט להגיע מוכנים יותר לעולמות התצוגה, הנה סקירה מקיפה על כל מה שקורה מבפנים ומבחוץ עם ניסן אלטימה החדשה. ואם אתם רוצים לצפות במבחן שעשינו לניסן אלטימה, או לצפות בסקירות ומבחנים נוספים שאנחנו עושים, היכנסו ליוטיוב, הירשמו לערוץ אוטו, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון, בכדי שבכל פעם שנעלה סרטון חדש, נדאג להתקן אתכם. במשפחת רכבי הסדן של ניסן, האלטימה ממוקמת בין הסנטרה הקומפקטית למקסימה המפוארת, והיא מגיעה לישראל בשתי רמות גימור. רמת הכניסה SV עולה 170 אלף שקלים, והרמה הגבוהה כמו שיש לנו כאן, SL, שעולה 182 אלף שקלים, ומגיעה עם יותר מערכות בטיחות ואבזור בתא הנוסעים. מתחרות לצד האלטימה שלוש מכוניות מכובדות, מזדה 6, סקודה סופרב, יונדאי סונטה, אבל זו ארוכה יותר משלושתם ומרווחת מספיק, ולכן אתם צריכים להחליט מה הכי מתאים לכם. מיד במבט הראשון על האלטימה ניתן להבחין שהיא ארוכה מאוד, כמעט 5 מטר. היא נמוכה ורחבה, מה שנותן לה מראה אלגנטי וספורטיבי ותורם לנוכחות המרשימה שלה. בחזית של האלטימה בולטות הקרני V, המזוהות של ניסן, אגבי הסבכה הגדולה בניקל מודגש, בצדדים יחידות תאורת לד מלאות ופנסי ערפל בתחתית. בפרופיל של האלטימה, מכסה המנוע הארוך והקווים שנמשכים עד ליחידות התאורה מאחור תורמים מאוד למראה הדינמי, הגג צף. כאן ברמת גימור זו, הג'אנט מגיע בקוטר 19 אינץ' בחתך נמוך, ברמת גימור SV הוא מגיע בקוטר 17 אינץ', ופה גם הידיות מצופות בניקל. מאחור צמד מפלטים מצופים בניקל ודיפיוזר מדומה ביניהם עוזרים לתחושה הספורטיבית, והגג המשתפל עם השמשה הגדולה נותנים לאחורה עם הרי אלגנטי. אז אמרנו, האלטימה יועדה לשוק האמריקאי. ומה האמריקאים אוהבים? גודל. נוחות, אבזור, כוח, את כל אלו יש באלטימה, וזה מורגש מיד כשמתיישבים על המושב הזה. התא הזה מאוד מרווח, או בוא נגיד את זה ככה, מהמרווחים בקטגוריה. רשימת האבזור פה מאוד מכובדת, הכפתורים ברורים ונגישים למגע, העיצוב נאה בשילוב חומרים שונים, ומבחינת החומרים, אז הם משתנים על גבי הדשבורד, חלקם פחות רכים למגע. בקרת האקלים מפוצלת, קלאסית במראה, כפתורים שלה מאוד ברורים וכך גם הצג שלה, הופך אותה למאוד אינטואיטיבית. ההגה מתכוונן לכל הכיוונים, הוא מהודר, מצופה באור, כתום בתחתית, מה שגם תורם למראה הספורטיבי שלו וגם נותן מקום באזור הרגליים. ניתן לשלוט ממנו על מחשב הדרך, על מערכת המולטימדיה ועל בקרת השיוט. לוח המכוונים ברור מאוד, עם שני שעונים אנלוגיים גדולים, והוא במרכזו מחשב דרך מוקרן בקוטר 7 אינץ'. מערכת המולטימדיה בקוטר 8 אינץ', דוברת עברית, מתחברת ללא פחות מ9 רמקולים של בוס שפסורים פה על גבי תא הנוסעים ותוכננו במיוחד עבורו. ברמת הכניסה יש לנו 6 רמקולים רגילים, פה יש גם את מערכת ניסן קונקט שמאפשרת יכולת ניווט, אבל מה זה משנה כשיש פה חיבור גם לאנדרואיד אוטו וגם לאפל קארפליי. בנוסף יש פה מצלמת מעוף ציפור באמצעות 4 מצלמות שנמצאות מסביב לרכב ו4 שיקי USB וכניסת אוקס. מבחינת רשימת האבזור כאן ברמת גימור SL, אז יש לנו חומר דמוי עץ משולב בדשבורד, כניסה והנאה ללא מפתח, בלם חנייה חשמלי, חימום להגה, חימום למושבים. המושבים מאור, אגב, גם ברמת הכניסה הם מגיעים מאור. יש לנו שני זיכרונות למושבים, ואת מערכת Easy Access, שלמעשה לוקחת את המושב לפנים ולאחור, כשאנחנו נכנסים ויוצאים מהרכב. המושבים מאור בהיר, רכים כאלה לרכב השוק האמריקאי, ויש להם 8 מצבים לקיול חשמלי. אמריקה. גם מאחור, העיצוב נאה, המושבים רכים ונעימים. בזכות מרווח סרנים של כמעט 3 מטרים, יש מספיק מקום לכפות הרגליים ולברכיים. מרווח הראש מעט יותר מצומצם, וזה בעקבות הגג המשתפל מבחוץ, אבל סך הכל נוח פה. יש פה רוחב של כמעט 2 מטרים, מה שאומר שיש מספיק מקום ל2 ואפילו 3 מבוגרים. משענת היד, רכה ונעימה, יש במחזיק לשתי כוסות, והכי חשוב, יש פה פתחי מיזוג אוויר ליושבים מאחור ושיקי USB. אז תא הנוסעים של האלטימה הוא פרקטי וזה מתבטא בכמות האחסון. יש אחד גדול בין המושבים, תא כפפות גדול, יש מקום למשקפיים, מחזיק לשתי כוסות,
ומקום לבקבוקים גדולים בדיפוני הדלתות. תא המטען של אלטימה נפתח מהשלט, הוא מכיל נפח של 437 ליטרים, יש בו גלגל חילופי מוקטן ושני ובי תלייה, ואם רוצים לייצר עוד נפח התנה, אז יש פה כפתורים נגישים לקיפול מהיר של המושבים האחוריים. לניסן אלטימה מנוע אטמוספרי בנפח 2.5 ליטרים, שנותן הספק של 188 כוח סוס, ונתון יציאה מהמקום ל-100 קמ"ש ב-8.7 שניות. תיבת ההילוכים שמשודכת למנוע היא אוטומטית פלנטרית, ועל אף שאין פה מקדש טורבו, כוח זמין ממש לא חסר, וכל סחיטה של הדוושה תיתן מומנט מיידי ותיתן תחושת ביטחון בכל עקיפה מזדמנת. הראות מלפנים טובה, מהצדדים קצת פחות, כי אין מרווח בין המראה לעקורה קדמית, אבל סך הכל התא הזה שקט ונעים, מהשקטים בקטגוריה. לא תתפלו שהמטלים פה מקועלים על הצעד הרך של הסקאלה, כאלה רכב אמריקאי, אבל סך הכל הם מעלימים את השיבושים הקטנים באופן נהדר. ההגה נטול משקל, האמריקאים לא אוהבים להתאמץ. אז מבחינת נתוני צריכת הדלק, היצרן מדבר על 14 קילומטר לליטר, במבחן מומת שאנחנו עשינו לאלטימה היא צריכה 11.5 קילומטר לליטר, אבל בשיוט הגיע גם ל-14.7 קילומטר לליטר. בקיצור, סביר בהחלט. ואגב, אם אתם רוצים לקבל עוד פרטים על הניסן אלטימה, או על המתחרים שלה, או על דגמים נוספים של ניסן, היכנסו לעמוד הדגמים באתר אוטו, ושם תקבלו את כל הפרטים. מבחינת תבזור הבטיחות, חשוב, כאן ברמת גימור SL, הרשימה היא בהחלט מכובדת. יש לנו בקרת שיות אדפטיבית, התראה ותיקון סטייה מנתיב, התראה על עייפות נהג, ניטור שטחים מתים, אימום אורות אוטומטי, התראה על תנועה חוצה מאחור, זיהוי עצמים נעים ב-360 מעלות, בקיצור, יש הכל. אז לסיכום, למי מכם שאוהב להיות קרוב על הקרקע וויתר על הגובה של רכבי הפנאי? האלטימה היא מהמכוניות הנעימות והשקטות ביותר בסגמנט. היא מאובזרת כמו שצריך ותהווה רכב נוח מאוד למשפחה בגודל מלא וגם למנהל שגומע מרחקים ארוכים. בקיצור, שווה בדיקה. אז אם אהבתם את הסקירה על הניסן אלטימה ואתם רוצים לצפות בסקירות ומבחנים נוספים שאנחנו עושים לכל הרכבים שנמצאים על כבישי ישראל, ייכנסו ליוטיוב וירשמו לערוץ אוטו, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון, בכדי שבכל פעם שנעלה סרטון חדש, נדאג לעדכן אתכם.